היי גייז, מה קורה? היום אני עושה מדריך איפור לאייליינר מאושן. אני חושבת שזה המדריך היחיד שעדיין לא ממש עשיתי בערוץ שלי. יכול להיות שאני טועה, יכול להיות. מאז שעשיתי, כאילו מרוב שעשיתי כל כך הרבה סרטונים ברשת, אני לפעמים שוכחת מה כבר צילמתי ומה לא, אבל אני מקווה מאוד שתאהבו את זה. זה קלאסי, זה מתאים לכולם, במיוחד מי שיש לה עיניים נפולות או מכוסות, ואייליינר קשה לה או לא תמיד מחמיא לה, אז אייליינר מאושן בהחלט יכול לפתור את הבעיה. זה משהו שאני חושבת שכולם מסכימים שזה יפה ומחמיא, ואני חייבת רגע לעשות פאוזה מהאינטרו ולהגיד לכם את האמת, כי אני מרגישה שאני יושבת פה ופשוט משקרת לכם. לבשתי חולצה מכופתרת, כי אני חושבת שזה נורא נורא יפה עם הלוק הזה, כאילו כדי שהלוק לא יראה דרמטי מדי, אבל אין לי חולצה מכופתרת להיריון. So this is happening. Yep. אני יושבת ככה כבר שעה ומצלמת לכם את הסרטון עם הפופיק שלי בחוץ. אז אם אתם חדשים לערוץ שלי, נעים מאוד, קוראים לי אשלי, אני בהיריון, אני עושה סרטונים על איפור וטיפוח וביוטי ולייפסטייל והורות ובישול, אני ממש טובה בלבשל, אני אלופה בזה. אז אם אתם רוצים להצטרף לכל החגיגה הכיפית הזאת, אל תשכחו להירשם לערוץ שלי, פשוט תלחצו סאבסקרייב או הירשם כמנוי, וכמובן להפעיל את הפעמון הקטן הזה שיש שם ליד, כדי שתוכלו לקבל את ההתראות כשהסרטונים שלי עולים. ואם אתם נהנים מהתוכן שאני מייצרת לכם, הדבר היחיד שאני מבקשת בתמורה זה תלחצו לייק ותרשמו לי איזה תגובה למטה, אתם לא מבינים כמה זה עוזר לי. אז יאללה, בלי יותר מדי קשקושים, אם אתם רוצים לראות איך עשיתי את האייליינר המאושן הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אז הלו, אנחנו ממש ממש קרובים עכשיו, ואני רוצה להראות לכם כמה שיותר קרוב באמת את מה שקורה כאן, כדי שבאמת תראו את מה שאני עושה. בדרך כלל כשאני עושה או אייליינר מאושן, או פשוט איפור מאוד מאושן, או מאוד כהה, אני אוהבת להתחיל עם העיניים, במקרה ויהיה פולאוט שלי קל לנקות לפני שאני עושה את המייקאפ, וגם במיוחד אם אני עושה כזה אייליינר, וחשוב לי שהוא יהיה כמה שיותר מאוזן בצדדים ושווה, אז נורא בקלות אני יכולה לנקות אותו, אם אין לי עדיין מייקאפים וכאלה. לבסיס על העפעף אני משתמשת בפיינט פוט של מק בגוון סופט אוקר. אני משתמשת היום בפלטה הזו, מהארט לייברי של מק, זו הפלטה הניטרלית, כמובן שאפשר לעשות את זה עם כל גוונים שיש לכם בית, עם מברשת קריס וויז והגוון הזה שהוא מין חרדלי חום כזה. אני מתחילה לבנות את הצורה של העין שאני רוצה, ואני רוצה עין היום מאוד מאוד מורמת בצדדים, אז לאט לאט, בגלל שהעפעף שלי טיפונת טיפונת מכוסה, אני גם אוהבת לקחת את זה בתוך השקע כלפי מעלה, קצת להרים את השקע של העין שלי. נטשטש גם כלפי פנים כאן. עם המברשת ביג פלאפי הנקייה שלי, אני מטשטשת כאן כל הגבולות. אני בעיקר מתרכזת על הטשטוש העליון של הדבר הזה, כי גם ככה פה אני הולכת שוב לחסות את זה עם קצת פיינט פוט, כדי לדייק ולטשטש את זה יותר טוב. אז לא כל כך מדאיג אותי מה שקורה כאן, יותר החלק העליון פה. שוב, אמרתי לכם, אני רוצה לטשטש מאוד גבוה היום. נעשה את הצד השני, ותמיד כשיש לי את שתי העיניים, יותר קל לי לראות מה לדייק ואיך הופכים את הכל ליותר מדויק ויותר שוויוני בין שני הצדדים. שוויוני או שווה? נראה לי שווה, נראה לי שוויוני זה לא בהקשר הזה. אז כאן וכלפי מעלה. איזה כיף, יש גנן בשכונה, אז ג'אנגו נובח עליו. זה ממש תורם לצילום של הסרטון עכשיו. ונטשטש עם ביג פלאפי נקייה. טוב, אני ממש מקווה שאתם לא שומעים את הגינון בצד השני של הכביש. אנחנו נמשיך וננסה להתגבר על זה בעריכה. אני לוקחת מברשת קטנה קטנה קטנה, זו של מורפי, קוראים לה M124, זו אחת המברשות האהובות עליי ממורפי, כי באמת באמת ייחודית, מיוחדת, אני אוהבת את הקטנות האלה של מורפי, הן טובות. אני לוקחת את החום החם הזה, מה שאני בעצם עושה עכשיו זה אני סוג של תוחמת כבר, אני עושה מין אייליינר עבה כזה, גם אני מתחילה לדייק את הצורה של האייליינר שאני רוצה, וגם זה יעזור לי באישון אחרי זה, כי כבר יהיה לי איזשהו בסיס שם. מטשטשת כלפי מעלה באזור הזה כדי לחבר את זה פה בשקע
לצבע שכבר הנחנו. כבר אתם יכולים לראות את הערמה לעין ואיך זה יפה. עושה את אותו דבר בצד השני. הכי נוח לפי דעתי זה כמו שאני עושה, אני מסתכלת למטה לתוך מראה ופשוט מחתימה קודם כל את האזור של היציאה ואז נכנסת פנימה. העין הזו כבר לא רואה טוב בכלל, אז כשאני עושה את זה, אני ממש לא רואה מה אני עושה. כאילו הצד הזה יותר קל לי, הצד הזה אני ממש לא רואה מה שאני עושה. תמיד שואלים אותי מה קורה לאלה ששמות מרכיבות משקפיים. וואו, אין לי תשובה בשבילכם, כי גם אני מתחילה לסבול מזה וזה... זה קשה, כשלא רואים טוב מאוד קשה לאפר את עצמך, במיוחד שהמראה די רחוקה. נטשטש כאן ונחבר את הסיומת ונראה אם זה נראה לנו שווה מספיק, ואני חושבת שכן. אולי פה עוד טיפונת, סבבה. אני עושה את אותו דבר עכשיו פשוט עם חום קצת יותר כאב ויותר קר ופשוט מטשטשת את כל זה עוד קצת ונראה מעולה. ליום יום אני מתה על פשוט להשאיר את זה ככה, כאילו קצת מסקרה מבחינתי וזה יפה ממש ליום יום. אבל אנחנו הולכים על איילינר מאושן קלאסי שיתאים גם לאירועים, גם לערב, אז אנחנו ניקח את זה לשלב הבא. אני עצרתי את המברשת הזו, The Glitter Please, בדיוק בשביל הדברים האלה, הדיוקים הקטנים, המוצרים הקרמים, הנצנצים, כדי ממש ממש לקחת את האיפור לרמה מקצועית קצת יותר גבוהה. אז אני לוקחת את המברשת הזו עם עוד קצת פיינט פוט, ופשוט עוברת כאן עוד פעם, ממש בתפיחה עדינה, כל האזור הזה, ומנקה את הטשטוש התחתון, מה שאמרתי לכם, שלא צריך יותר מדי לדאוג באזור הזה. אני קצת מנקה, כי אני הולכת לשים שם צללית בהירה, ואני רוצה שזה באמת ייראה בהיר, ושהמעבר בין השניים יהיה חד יותר. אני לוקחת עכשיו את המברשת The Slim Shader, עם גוון בהיר מהפלטה הזו, ואני שם את זה כאן באזור הפנימי של העין ואני עוברת הלאה לגוון הזה שהוא ורוד בהיר כזה ומערבבת את שניהם יחד בעדינות על כל האפף, רק לקבע את האזור הזה ושיישאר בהיר. עכשיו אנחנו מוכנים לאייליינר. לאייליינר אפשר לעשות את זה עם אייליינר טוש. אני חושבת שהכי קל לעשות את זה עם אייליינר ג'ל, כי אייליינר ג'ל קצת יותר קל לטשטש אחר כך, כשאנחנו נהפוך אותו ליותר מאושן. אני משתמשת באייליינר ג'ל הזה של טוני מולי, מברשת The Perfect Angle בשביל האייליינר ג'ל. בעיקרון יותר קל, כי כאילו כבר הנחנו שם, וכבר יש לנו את הפס ולא צריך יותר מדי לנחש, אבל בכל זאת קחו את הזמן כדי לדייק את זה, כדי לעשות את זה כמו שאתם רוצים. את האייליינר מפה אני מחברת פנימה. ולגבי הצורה של האייליינר, כמובן שאתם יכולים לעשות את זה בכל צורה שמחמיאה לעין שלכם. בגלל שהפף שלי קצת מכוסה בצדדים, זה לא יפה לי לקחת את הפס שלי מאוד מאוד חתולי, אלא קצת הצידה. אתם רואים שאני מתחילה להסתכל ישר, אז זה מתחיל לחתוך לי פה. מצד שני, אם אני אעשה אותו ישר מדי, אז כשאני אפתח עיניים הוא ילך כלפי מטה, וזה ימשוך לי את העיניים כלפי מטה, וזה לא מה שאני רוצה. הנה הצד הזה אני כבר לא רואה כלום, לא רואה את הדיוקים האלה, זה קשה כשלא רואים. זה שווה? זה נראה לי שווה. ועכשיו לחלק הכיף. צללית שחורה, זו צללית של Sugar Pearl, היא הכי שחורה שיש לי. The Pinpoint, אז אני לוקחת את הצללית השחורה על המברשת הקטנה הזו, ואני מתחילה לאט לאט לעשן את זה. קודם כל אני מקבעת כאן ומתחילה לעשן. אתם רואים שמתחיל ליפול לי הצללית השחורה? זה בדיוק הסיבה שעוד לא הנחתי את המייקאפ. אז יש אנשים שאוהבים לעשות את זה עם מברשת טשטוש גדולה. אני אישית לא אחת מהם, כי אני מעדיפה לעשות את זה עם מברשת
קטנה ומדויקת ולעשן בדיוק איפה שאני רוצה לעשן וברמה שאני רוצה לעשן. אז אני מאוד אוהבת את המדרשת פינפוינט בשביל זה, כי היא מדרשת מאוד מאוד קטנה וקל לי להיות מדויקת איתה. ומה שמיוחד בה זה שלמרות שהיא סינתטית אפשר להרים איתה צלליות ולעבוד איתה. הנה, אני יכולה ממש להיכנס בין הריסים ואני לאט לאט מטשטשת כלפי מעלה. עכשיו, כמה שאתם רוצים לעשן את זה, זה כבר up to you. אתם רוצים מאוד מאושן, אתם רוצים מעט מאושן, באמת, you do you, מה שאתם רוצים לעשות. כשסיימתי להניח את כל השחור, אני יכולה בעצם לקחת את המברשת טשטוש שלי, זה הקריס וויז, בלי עוד חומר, לטשטש את זה, שיהיו מעברים יפים. ואני לוקחת את זה כאן. לתוך השקע שלי נרקח את הסיומת. אני לוקחת עכשיו עיפרון שחור ותוחמת בעצם את כל קו המים העליון. אם אתם חדשים בערוץ, נראה הרבה יותר מפחיד ממה שזה. כמו שאתם רואים, אני פשוט מסתכלת למטה, מושכת כלפי מעלה, כל האזור הזה בעצם בולט וממש בקלות אני צובעת אותו שחור. זה חשוב כדי שלא יראו את האור מבצבץ. עכשיו, תלוי כמה דרמטי אתם רוצים את הלוק, אני רוצה אותו קצת יותר דרמטי היום, אז נתחום כאן בפנים גם, עדינות. אני הולכת להניח עכשיו מסקרה, זה המגה ווליום מיס בייבי רול של לוריאל, לוריאל. אני מתה על המסקרה הזו, ממש טובה. אני לא מעגלת ריסים כי אני הולכת להדביק ריסים מלאכותיים היום. אני לוקחת עכשיו מגבון להסרת איפור ומנקה את כל הצללית השחורה שנפלה לי כאן. זה גם השלב שאם אתם לא אוהבים בדיוק את הזווית או לא יודעת מה, אפשר לחדד את זה ולנקות את זה. אני דווקא די מרוצה ממה שיצא לי כאן, אז אני לא הולכת לגעת במה שעשיתי, כי לפי דעתי יצא טוב. ניסיתי לצלם את הסרטון הזה מול החלון הפתוח שלי היום, כדי להשתמש בתאורה טבעית שאתם תראו הכי טוב איך זה נראה במציאות, אבל כמו שמרפי תמיד דואג שדברים יקרו דווקא כשמצלמים סרטונים, אז היום יש מלא עננים והשמש באה והולכת, וזה מפריע קצת, אבל you get it, הנה, לאט לאט היא חוזרת, אוקיי. Okay. אז אנחנו נמשיך הלאה. לפנים בינתיים אני משתמשת בפריימר Prep and Hydrate Illuminating Makeup Primer של לנקום. אני מתה על הדבר הזה, אומייגאד, זה נותן באמת את הגלו הכי יפה שיש, זה קצת כתום כזה, הגלו הכי יפה שיש בפנים, וגם המייקאפ פשוט נדבק לזה בצורה כל כך יפה. מתה על הפריימר הזה. כמו שאתם רואים, זה נותן לפנים שלי מראה ג'וסי כזה, כאילו לא מבריק או מנצנס, פשוט נראה כזה ג'וסי. לא הבאתי פריימר למלא נגבוביות, אבל לא נורא, נכון? לא נורא, נכון? למייקאפ אני הולכת להשתמש בנרז שיר גלו. אמרתי בוולוג שלי שהיינו בחול, שהבנתי למה לא אהבתי את המייקאפ הזה. ראיתי איזה מאפר הודי, שאני מאוד אוהבת לעקוב אחריו, שהוא דיבר על המייקאפ וכמה הוא אוהב אותו וזה וזה, ואני כזה, דאם, למה אני לא אוהבת את המייקאפ? ושמתי לב שבסרטון הוא משתמש במברשת, למרות שהוא בדרך כלל גם משתמש בספוגיות. אז אמרתי, טוב, אולי זה זה, ואז ניסיתי עם המברשת שלי עם האיירבראש, ומאז אני מכורה לשיר גלו. מכורה. באמת הכיסוי שיר, כמו שזה אומר, זה לא כיסוי גבוה, אבל נותן, לא יודעת, משהו נורא פרשי וטבעי לאור, עמידות סבבה. אני ממש אוהבת. פשוט כל הטכניקה ההנחה שלי היא שונה. אתם רואים, אני ממש כאילו, I'm buffing it in, לעומת הספוגית שממש כאילו תופחים את זה ובונים כאילו את הכיסוי. אז פה אני כאילו קצת בונה איפה שאני רוצה, אבל בעיקר אני ממש עושה את הפעולה הזאת של הבאפינג, שזה המטרה של המברשת, the airbrush בעיקרון, והנה, זה עובד נפלא, נפלא ביחד. אז מייקאפים שאתם לא רוצים שממש יראו אותם על הפנים כאילו ב... you know, אז אולי אתם תעדיפו את המברשת, the airbrush,
ואת הטכניקה הזו של לטשטש את זה ולערבב את זה לתוך האור. נראה נהדר, כמו שאתם רואים, אבל זה כאילו, זה לא מכסה לי את הכל, כן? אבל זה בסדר, אני אוהבת את זה. כי אם ככה אני עוברת עכשיו עם קונסילר, אחד הקונסילרים האהובים עליי של לורה מרסייה. זה ה-Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer. הוא כל כך טוב, אם מעניין אתכם הגוון שלי, זה 1N, ואם מעניין אתכם הגוון שלי בנארז שיר גלו, אני דוביל. ועם הקונסילר אני פשוט עוברת על מה שלא הצלחתי לחסות, וזה בסדר. מספיק לי, נשים גם על האף. אז כאן אני משתמשת גם במברשת The Baby Bye Bye וצופחת באזור הזה. האמת שם Bye Bye and Dry היה עובד לי עוד יותר טוב, אבל אני לא יודעת איפה היא כרגע, שזה היה יותר מהר. אם היה לי את הבייבי ביי ביי, אם היה לי את הבייבי ביי under eye, אז לא הייתי צריכה לעשות את מה שאני הולכת לעשות עכשיו, שזה לקחת את ה... airbrush עוד פעם ולטשטש את המעברים פה. אז במקום להשתמש בשתי מברשות יכלתי להשתמש באף אחת, אבל לא נורא. ה-Bye Bye Under Eye היא זאת שנראית קצת כמו טיפה, והיא גדולה והיא ממש ממש טובה לקונסילר. אתם מבקשים ממני כל הזמן לעשות סרטון הסבר על המברשות שלי, ואני לא עושה את זה. אני אגיד לכם למה, אני פשוט מרגישה שזה כאילו שיווקי מדי, כאילו כל הזמן נדבר על המברשות שלי. אבל אם זה משהו שאתם ממש ממש רוצים, תגידו לי, כי אני יכולה לעשות דבר כזה. אבל אני חושבת שפשוט הכי טוב שאני ככה משלבת את המברשות שלי במדריכי איפור, ואז אתם כאילו ממש רואים גם מה כל מברשת עושה, you know? אז הסיבה שאני משלבת בין שתי מברשות כאן זה כי אני צריכה משהו קטנה יותר לקרוב לאייליינר כדי לא להרוס אותו, ומשהו גדול יותר כדי לטשטש את זה לתוך שאר הפנים. וואי, תסכימו איתי שהכיסוי הזה פשוט מושלם. Oh, I love it. אני רוצה יותר מדי פודרה, אני הולכת להשתמש ב... רימל סטי מט, האהוב שלי. אני התגעגעתי לפודרה, היא כל כך טובה. אחד המוצרי דגל שלי למשך שנים, ועדיין אני מאוד אוהבת אותה. אני אעשה את הגבות שלי בסוף, כי הגבות שלי קטסטרופה, ואני יודעת, בסוף נעשה את זה. בואו נסיים את מה שקורה בחלק התחתון של העיניים. אני חוזרת למברשת The Pinpoint, עם החום המאוד מאוד כהה מהפלטה, ואנחנו בעדינות, כדי שלא יהיה פולאוט, עכשיו שעשינו את הקונסילר ואת הכל, אנחנו נתחום כאן את קו הריסים התחתון, והנה ג'אנגו עוד פעם נהנה לו עם הגננים שבחוץ. אותו דבר בצד השני. אני חולה על המברשת הזו, היא כל כך טובה. מותר לי להגיד את זה, נכון? כי זה כאילו שלי. עם מברשת The Sharpened Pencil ניקח קצת מהחרדל חום הזה מההתחלה, ופשוט נטשטש פה, עוד יותר נחמם, עוד יותר נעמיק. קצת מסקרה על קו הריסים התחתון. אני חושבת שזה באמת נראה מהמם, אבל כדי לתת לזה את העוד גלם, את העוד כזה לאירוע או לחג או למשהו מיוחד, אני הולכת כן להדביק ריסים מלאכותיים היום. אני הולכת להדביק ריסים של אסקידו, אני מתה על הריסים האלה. אופס! אחד נפל לי. זו חברה קנדית למי שלא יודע. אני הולכת להניח את הריסים שקוראים להם EL205 Lash Named Desire. אז אני הולכת להניח אותם ונחזור כשאני כבר עם הריסים שלי. אז חזרתי עם הריסים ועכשיו אני יכולה לחמם את הפנים, לעשות את הברונזר ואת כל זה. אני אוהבת לעשות את זה לפני הגבות, כי אם אני מסדרת את הגבות נורא יפה ואז אני באה ומזיזה אותם עם הברונזר, אז אני עוד פעם צריכה לסדר אותם. אז למה לעשות דברים פעמיים? אני לוקחת את הבובי בראון ברונזינג פאודר בגוון גולדן לייט עם המברשת The Chiseler, ואני לאט לאט מכתבת את הפנים שלי, ובאזורים כאן ליד הגבה, כמו שאתם רואים, אני ממש מכניסה את זה לתוך קו השיער, אחר כך נסדר את השיער בסוף. קצת באף, לא יותר מדי. אני לוקחת עכשיו את הקוואד הזה מבקה, זה שיתוף פעולה של קלואי קרדשיאן עם החברה שלה מליקה, ומליקה, אני אומרת את זה נכון, מליקה. אני אוהבת בגדול לקחת ערבוב של שלושת הגוונים האלו ולעשות מזה סומק.
אז אני לוקחת ה-BBP ופשוט עושה כזה ככה, ערבוב בין כל הגוונים, ועושה סומק. עכשיו אני אעשה את הגבות שלי. עכשיו הגבות שלי עם סיוט, דיברתי על זה כבר כמה פעמים שאני בהיריון, אז אני לא יכולה באמת לעשות איפור קבוע, מייקרובליידינג, שום דבר. אני גם לא יכולה לעשות מחיקה למה שיש לי, אז אני תקועה עם הגבות הכי מזעזעות ever. אז אני פשוט הולכת לקחת את הזמן שלי עם האפרונות של אנסטסיה, ואני חוזרת עוד שנייה עם גבות. לשפתיים אני הולכת לשים את מה שאני שמה לשפתיים שלי המון בזמן האחרון, ואתם כל כך מחמיאים לי על זה. בסרטון שדיברתי על כל הדברים בחזרה לבית ספר שקניתי לילדים, כולם שאלו אותי מה היה לי על השפתיים. אז girl abroad, אני הולכת לעשות את השילוב שהיה לי על השפתיים באותו סרטון. girl abroad, שאני ממש ממש בקרוב הולכת להחזיר את זה לאתר שלי, תעקבו אחרי האינסטגרם של המותג כדי לקבל עדכונים על מתי מוצרים חוזרים למלאי וכו'. ומי שאולי במקרה לא יודע, Girl Abroad זה גוון שאני ייצרתי יחד בשיתוף פעולה עם אופרה. מעל זה אני מניחה את הגלוס הזה של מילאני, לגלוס קוראים 01 שמפיין. יכול להיות שנסחפתי עם הגלוס. הדבר היחיד שלא עשיתי עדיין, ואפשר להוסיף טיפה, זה קצת ברק לפנים, זה ה-Extra Dimension Skin Finish Trio Among the Stars של MAC. הוא נורא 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 יפה. בגדול אני הולכת לקחת מברשת The High There ל-Highlight, פשוט לקחת ככה ויש של שלושתם, ואני לא הולכת לשים יותר מדי, כי כמו שאתם רואים בסומק יש לו כזה גלו, אז רק כאן טיפה כדי לתת עוד קצת הערה, ממש כאן. מי שאוהבת קצת על האף זה תמיד יפה, וקצת פה, קצת פה, ומבחינתי אנחנו סיימנו. אז אני מאוד מקווה שנהנתם מהמדריך. אם כן, אני מזכירה לכם להירשם לערוץ וללחוץ לייק אם אהבתם. תרשמו לי תגובות, תגידו לי איזה סרטונים הייתם רוצים לראות אותי עושה בזמן הקרוב. ואם אתם עוד לא עוקבים אחריי ב-Behind the Backsheets ובאינסטגרם שלי, זה הזמן לעקוב גם שם. שיהיה לכולם המשך יום נפלא, אנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys, ביי!